בפרשת שבוע אנחנו לומדים על מצוות הכהנים לשאת את כפיהם ולברך את עם ישראל באהבה, כמו שנאמר, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם. יש דיון בהלכה, דיון מאוד מעניין, מה דין של כהן? כהן, הוא נהג ברכב, הוא פגע ברכב בטעות במישהו אחר, הרג אותו, האם מותר לכהן הזה להמשיך לשאת כפיים או לא? האם מותר לו לעשות ברכת כהנים או לא? למה, מה הקשר? מסכת ברכות, דף לב, למד בית, עמוד בית, כתוב, אמר רבי יוחנן, כהן שהרג את הנפש, לא יישא כפיים. למה? יש פסוק, ובפרישכם כפיכם, מעלים עיניים מכם, כי גם כי תרבו תפילה אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. מה זאת אומרת? רק ידיים שנקיות מדם, הן קשרות לברכות כהנים. לא יכול להיות בן אדם שהרג מישהו ויעלה לברכת כהנים. למה? כי הדבר... רגע, עכשיו נסביר. הדבר דובה למזבח. שאין להכין את האבנים שלו בעזרת ברזל. למה לא מכינים מזבח עם ברזל? כי ברזל הוא מקצר את הימים של האדם. ברזל זה חרב, עושים איתו חרב שהורג את בן אדם. ומזבח הוא נועד לעשות שלום, הוא נועד להאריך את הימים של האדם. ואי אפשר דבר שמקצר את החיים של האדם, לבנות איתו דבר שמאריך ימיו של האדם. וגם כהן, שהידיים שלו מגואלות בדם, הוא לא יכול לשאת כפיים ולהשפיע על עם ישראל ברכה ושלום. התפקיד של הכהן מהו? הוא להוסיף שלום. הוא להוסיף חיים, להוסיף חסד בעולם, כמו אהרון הכהן. מה כתוב על אהרון הכהן? אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, הוא מקרבן לתורה, ואם אתה מתנהג להפך, אם אתה הרגת את הנפש, עשית בדיוק ההפך, אתה לא יכול לשאת כפיים. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע ברכה של כהן מאדם שהרג אדם אחר, וככה פסוקו הפוסקים. השולחן ערוך בסימן קכ"ח סעיף ל"ה, הוא כותב, שום תשובה לא תועיל לכהן שרצח את הנפש, גם אם הוא יעשה תשובה לא יועיל לו, אתה לא יכול לעלות לברכת כהנים, והוא כותב אפילו אם הרג בשגגה, תגיד אבל בוא נע בטעות, מה בן אדם הוא לא רוצה לדרוס מישהו, הוא בטעות דרס מישהו, לא תועיל לו תשובה, למה? כי אין קטגור נעשה סנגור, אין קטגור נעשה סנגור, וידיים שהרגו אדם פסולות לעולם לנשיאת כפיים של ברכת כהנים, ככה כותב השולחן ערוך, רגע, אבל לדעת הרמה, אם הכהן יעשה תשובה שלמה, וילך אצל חכם, שיסדר לו סדר תשובה, תעניות, צדקות, קבלה לעתיד, ככה כותב הרמ"א, הרמ"א זה הגאות על השולחן ערוך, זה אחינו האשכנזים הולכים ביד רמה, אחרי גמר תהליך התשובה, הוא יכול לשאת את הכפיים שלו, ככה כותב הרמ"א, והטעם הוא שאדם שהוא חוזר בתשובה, הוא כמו בן אדם חדש, הוא כתינוק דמה, כתינוק שנולד דמה, בן אדם שעושה את התשובה, הוא מקבל נשמה חדשה, הוא כמו בן אדם חדש, ממילא הוא יכול לעשות ברכת כהנים, ולכן אפילו אם הוא רצח במזיד, אומר הרמ"א, לא בשוגג, אפילו אם הוא רצח במזיד, אם הוא עשה תשובה שלמה, הוא יכול לשאת כפיים. אז השולחן ערוך אומר אסור, אפילו בשוגג, והרמ"א אומר מותר אפילו במזיד, זה שני דעות, יש דעה אמצעית, שכהן שרצח בשגגה, ועשה תשובה, יכול לשאת את כפיו. אבל כהן שרצח במזיד, גם אחרי תשובה, הוא לא יכול לשאת את הכפיים שלו. זה הדעה האמצעית. גם כהן שדרס בשגגה, אדם למוות, הוא נסע ברכב, בטעות דרס מישהו והרוג אותו. הוא פסול מלעלות לדוכן לברכת כהנים. עכשיו, נחלקו הפוסקים, האם תועיל לו תשובה או לא תועיל לו תשובה. ובגלל שיש מחלוקת בין השולחן ערוך לבין הרמ"א, זה שני דעות קיצוניות. השולחן ערוך אומר, לא תועיל לו תשובה, הוא לא יכול לעלות לברכת כהנים. הרמ"א אומר, אם יעשה תשובה, יועיל לו ברכת כהנים. אז נחלקו, יש מחלוקת גם גדולי האחרונים בין פוסקי אשכנז ופוסקי ספרד. הרב ווזנר בשו"ת שבט הלוי כותב על פי דברי הרמ"א, כי אשכנזים הולכים ביד רמ"א, שאם הכהן עשה תשובה אמיתית על פי הוראת חכמי ישראל, בתענית וצדקה וקבלת קבלת טובות וליבו שבור בקרבו תמיד, אפשר להקל שישא כפיים. אם הוא עשה תשובה אמיתית, היה עם רב ונתן לו דרך תשובה וסידר תשובה, הוא יכול לישא כפיים. לעומתו, הרב עובדיה זצ"ל בשו"ת יחא ודעת בחלק ה' סימן ט"ז כותב שדני ספרד שנוהגים כפסקי המחבר, מרן השולחן ערוך, צריכים להחמיר בדבר הזה. גם אם יעשה תשובה, הוא לא יכול לעלות לברכת כהנים, כי ככה פוסק השולחן ערוך. אבל הוא כותב, אבל עוד מוסיף הרב עובדיה, אם לא הייתה שום רשלנות בנהיגה שלו, זה לא הוא אשם. הוא נהג, לא עלינו, ילד קפץ לכביש, מה אני נהגתי בזהירות והכל, אני אפילו נתתי ברקס, ילד קפץ לכביש, הוא קפץ מתחת לגלגלים של המכונית, מה אני אשם? אז אומר הרב עובדיה, במצב כזה, שזה לא סתם הריגה בשוגג שאתה אשם, למרות שזה בשוגג, פה אתה לא יכלת למנוע את הדריסה גם אם רצית, כיוון שהוא לא נחשב כהורג בשוגג, זה דרגה אחרת, הוא נחשב להורג באונס,
לכל הדעות, אומר הרב עובדיה, אם יעשה תשובה על פי הוראת חכם, יוכל אחר כך לשוב ולישא את כפיו. וכל שכן, אם הנפגע הוא לא מת מיד, אלא לאחר כמה ימים, לקח לו כמה ימים, לא מת במקום, שיש להקל בזה בעל תשובה. ככה פסק הרב עובדיה, בשו"ת הלכה ודעת חלק ה', סימן ט"ז. ובספר צידה לדרך, שכתב אותו, רבי מנחם בן אהרון בן זרח מתקופת הראשונים, הוא כתב שנראה לו שאפילו אם הכהן הרג נוכרי, הרג גוי, שהוא לא יהודי, גם כן לא יישא כפיו. וכן כתבו עוד מגדולי הפוסקים, ויש חולקים ואומרים שאף על פי שיש איסור מהתורה בהריגת כל אדם, מכל מקום, אין לפסול כהן מלברך ברכת כהנים, אלא אם כן הוא הרג אדם מישראל. רק אם הוא הרג אדם מישראל. ואם התאונה, תאונת דרכים היא נגרמה בגלל שהכהן, הנהג, הוא לא שמר על חוקי התנועה, הוא הרג מישהו, זה לא במזיד, אבל הוא לא שמר על חוקי התנועה, וזה נגרם להריגה. הוא נסע במהירות מופרזת, או שהוא לא ציית לתמרור, היה תמרור עצור, והוא לא ציית לתמרור עצור. זה לא בן אדם מזיד. זה שוגג, אבל זה לא מזיד. אי אפשר להגיד שהוא עשה את זה בכוונה, הוא לא רצה להרוג אף אחד, אבל זה קרוב למזיד. ובזה יש שסידדו לומר, שגם לדעת הרמה שאומר שאם הרג במזיד ועשה תשובה, מותר לו לשרוק כפיים, במקרה כזה, יש שאומרים, שגם לדעת הרמה יהיה אסור לו לעשות ברכת כהנים. למה? כי אתה אשם, למה אתה נוהג במהירות כזאת? למה אתה עובר על כללי התנועה? אתה גרמת למיטה. ויש שקלו בזה, ככה כתב בפסקי תשובות. לכן הלכה למעשה, השולחן ערוך מחמיר בזה, הרמ"א מקל בזה, וככה גדולי האחרונים שלנו, הרב ווזנר הולך לשיטת הרמ"א, הרב עובדיה הולך לשיטת השולחן ערוך, הרב עובדיה הוא נתן סיג אחד ואמר, אם הוא לא שוגג, אלא הוא זה מקרה באונס שלא קשור אליו, הוא לא עבר על חוקי התנועה, והוא לא נסע במהירות מופרזת, אלא מישהו קפץ לו מתחת לגלגלים לא קשור אליו, אז אם הוא עשה תשובה, הוא יכול לשאת כפיים. עשיתי עוד שיעור, כדאי לכם לראות אותו, בנוגע לחייל שהוא כהן, שהוא הרג. שם הרב עובדיה פוסק, בוודאי יעלה לי ברכת כהנים. יש לו ברכה ברכה, הוא לא מזיד, והוא עד הרבה, כל המציל נפש אחד מישראל, כי הציל עולם ומלוא, את מי הורג? הורג סתם אנשים? הורג מחבלים? הוא יכול לעלות לברכת כהנים.